העם שר את שיריו במקומות טיפוסיים משלו. האירים שרים את שיריהם בבקתות העץ. הגרמנים שרים במרתפי הבירה. היוונים שרים בטברנות. ואנחנו בני ישראל שבארץ ישראל, איפה אנחנו שרים? אם לא במקלחת, אז סביב המדורה, בקומזיץ, או על הדשא. על הדשא נולדו שירים ישראלים לא מעטים, ועל הדשא צמח הוואי ישראלי מיוחד, גם אם לא נתגבש עדיין כל צורכו. והייתה כנראה סיבה מאוד מוצדקת לבורא העולם, אם כבר ביום השלישי לבריאת העולם, עוד לפני שברא את השמש, את החיה ואת האדם, כבר הוציא פקודה, תדשא הארץ דשא. אנחנו מתארחים הערב בקבוצת בית השיטה בעמק יזרעאל לרגלי הגלבוע, אחד המעוזים המוזיקליים המשובחים בעמק יזרעאל, מבלי לפגוע בכלל בקיבוצים שכנים השוכנים על גבע הר. ואנחנו לא עורכים כאן מופע חגיגי, מתוכנן ומכופתר. אין כאן במה, אין כאן אולם, אין כאן הפרדה בין קהל וסולנים. אין לנו תזמורת בומבסטית, יש לנו רק להקת כלי דשא. וזהו בעצם דגם של ערב שאותו אפשר לערוך ליד כל בית בארץ ישראל, על המדשאה שבכניסה. ואם הבית איננו מדושה, הגיע הזמן שיהיה. ואנחנו מזמינים גם אתכם היושבים בבית להצטרף אלינו, להניח לרגע הצידה את חומרי הפיצוח והכרסום, ולהצטרף לטיול לילי בשבילי הזמר העברי. חולות מדבר הביאו חומל דרך, ורוח מדברית על הגבעות נשבה, ובמשעול ההר פסעו על מבא אלה, ולחשים היו הם שיר של אהבה. זמר עברי. האם קיים בכלל מושג כזה ששמו זמר עברי, ישראלי, טיפוסי, מקורי?
נניח לרגע שמגיע תייר לקבוצת בית השיטה, הוא מבקש אתכם להשמיע לו שיר ארץ ישראלי טיפוסי, שאם הוא ישמע אותו, הוא יוכל ללמוד מתוך זה על סגנון הזמר העברי. האם יש לכם שיר אחד כזה שאתם יכולים להציג אותו כשיר ישראלי טיפוסי? או שנכון היה לומר יותר שיש לנו 20 או 30 או 40 שירים שמייצגים בליל של זרמים וסגנונות בזמר העברי? אני בטוח שאם אתם יושבים ליד מקלט הרדיו ועולים על תחנה רוסית למשל ושומעים שיר רוסי בוקע, אני בטוח שתשעה מתוך 10 מכם יזהו את השיר כשיר רוסי גם אם לא הכירו אותו קודם לכן. אני בטוח שאם אתם עולים על תחנה ערבית ושומעים שיר ערבי בוקע משם, אינכם צריכים להכיר את השיר כדי לדעת שהוא שיר ערבי. האם באותה מידה אתם מסוגלים לשבת ולשמוע משידורי ישראל לחן ישראלי חדש והתדעו לשפוט שאומנם לפניכם שיר ישראלי? ומהו בדיוק שיר עברי? האם זה שיר שכתוב בשפה העברית? האם זה שיר שנכתב על ידי משורר עברי? האם זה שיר שהולחן על ידי מלחין ישראלי? ניקח לדוגמה שיר סתיו שמילותיו נכתבו בעברית על ידי משורר ישראלי, ויש בו הרבה מאוד מנוף הארץ, נרקיסים וחצב וסתוונית ואפרוני, שירים שעזריה ישנו כאן, עזריה אלון? כן. ודאי הוא היה מלקק את האצבעות משיר כזה, מלא תודעת הטבע של ארץ ישראל. אבל האם לדעתכם אפשר לקרוא לשיר הבא היום שיר עברי? שינו שוב נושות טיפות של גשם, רוח סתיו עלי זהב בכל פזרה, שוב נמתין לשמש, נצפה ונחכה שבאביב יתשוב בחזרה. ארוכים החצבים עליהם הדרך, בשדה גם סתוונית התעוררה, כל הנרקיסים קיפלו עלים, אספו כותרת, באביב הם ישובו חזרה. לא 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 לא, באביב הם ישובו חזרה. כבר סובב לא נח לי אלי בגנינו, בזדותינו אפרוני אומר שירה, כל דורי הבריתו בפו מחלוננו, באביב הם ישובו חזרה. וגם עד שנעלם בבוא הגשם, שפרח פתאום כרוח שערה, לא נזיל דמעות ולא נקרא לך שוב, מפני שבאביב תשובי חזרה. La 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 la, Baviva tashubi chazara. Nechakeh lach bechadreinu kol achorev, Nechakeh lach uvishmech tamid nikra, Lo netze achraich lechapes ki en kol tzorech, En Baviva tashubi chazara. שינו שוב נושרות טיפות של גשם, רוח סתיו עלי זהב בכל פזרה, אנו עוד נמתין לך, נחכה ונצפה שכן באביב תשובי חזרה. אנו עוד נמתין לך, נצפה ונחכה שכן באביב תשובי חזרה. כן, השיר ששמענו הוא שיר עברי שבגלגולו הקודם היה זמר צרפתי שהולחן על ידי מלחין ארמני בהשפעת שירת העם הרוסי. אם כן, מה השיר הזה? שיר עברי, שיר צרפתי, שיר ארמני או שיר רוסי? או ניקח דוגמה טובה יותר. ניקח דוגמה של שיר ארץ ישראלי דשן, שיר שבאמת מחמם את הלב, שיר שלו הגיע תייר לארץ ורציתם באמת להשמיע לו דוגמה טיפוסית של שיר שתמיד שרים אותו בציבור וכל ילד מכיר אותו בארץ.
האם לא הייתם מציגים לו כשיר טיפוסי הזה את השיר הבא? והאם אפשר לקרוא לו לדעתכם היום שיר עברי? השיר ששמענו מזומר בעברית מאז שנת 1944, כאשר חיים חפר כתב לו מילים. אבל מנגינתו של השיר הזה זומרה בחלל ארץ ישראל עוד שנים רבות לפני כן. ומי שיפתח שירון ארץ ישראלי משנת 1935, כבר ימצא בו תווים של לחן הנקרא ג'ינגלה, המזכיר מאוד את השיר ששרנו. אבל מי שיבקר בעיר העתיקה בירושלים, וייכנס לרובע הארמני, הוא יוכל לשמוע קבוצה של כמרים ארמנים המזמרת באחד החגים הלאומיים שלהם את אחד השירים האהובים עליהם מאוד, שיר הרועים הינגלה. ויש בידי ספר שיצא לאור לפני כמאה שנה ונכתב על ידי נוסע צרפתי, חוקר שהגיע לארץ וסייר באתרים שונים בה. והוא ביקר ביפו ומצא כאן מורה ארמני. אני אציג את זה למצלמה, ייתכן שהמצלמה הזאת גם תוכל להביא את זה למאזינים. הוא צייר כאן, מורה ארמני מלמד את תלמידיו שירים, ייתכן מאוד שהשיר שהוא לימד אותם היה אותו שיר הינגלה, שהוא שיר רועים עתיק המזומר על ידי בני העם הארמני כבר כמה מאות בשנים. ואנחנו אולי בעקבות הספר הזה פנינו לעיר העתיקה בירושלים אל בית הספר של הרובע הארמני, וביקשנו את המנהל ואת התלמידים להתארח עמנו הערב ולזמר לנו את השיר הארמני המקורי. ואני מקווה שהם לא הושפעו מהזמרה שלנו בשיר הרוח נושבת קרירה, והם ישירו את המקור האמיתי. בבקשה. Pajin khortorun manati hingala hingala yella varay derin yer kapata cherin yer kasvata oreni ah heldovi pis pajin khortorun manati hingala hingala yella varay derin yer kapata cherin yer kasvata oreni Ha ha ha, in the vigero. Ay, her jovim kez bajin hor zorum manat. Hingala, hingala, yer kabar.
בבוצות של עניין וזרק העוררים. אוי, חג'ובים כספאז'ים חורצורות מנצים. אינגלה, ידע ברי דרים, בבוצות של עניין וזרק העוררים. אבל אנחנו הרי לא נטען היום שהרוח נושבת קהירה איננו שיר עברי. ושאסור להדפיס אותו בשירון עברי, ואסור לזמר אותו במסיבה של זמר עברי, ואסור לשדר אותו בתוכנית כבקשתך לשירים עבריים, השיר הזה הפך לחלק מהרפרטואר המוזיקלי שלנו. ומה שרציתי להוכיח מהדוגמאות הראשונות הללו הוא שכדי ששיר מסוים ייקרא אצלנו שיר עברי בסלנג העממי שלנו, אין שום הכרח שהמלחין שלו יהיה מלחין עברי. ואם כן, דרך הזמר העברי אפשר ללמוד לא רק תנ"ך, יש לנו הרבה פסוקי תנ"ך מולחנים, ולא רק תולדות היישוב, אלא גם גיאוגרפיה. וזה מה שנעשה היום, נלמד שיעור בגיאוגרפיה. אנחנו נצא לטייל בעקבות הזמר העברי אל הארצות השכנות. ויזה ממילא לא נותנים לנו כדי להגיע לשם. אנחנו נתחיל בלבנון. מה בעצם לבנוני בזמר העברי? ודאי אחדים נזכרים בשיר איתי מלבנון, אחרים נזכרים בשם ממורדות הלבנון עד ים המלח, שירו של אלתרמן, או במה שכתב ביאליק באל הציפור, ההקיץ משנתו הסב ביערים, הלבנון הישן הנרדם. אבל יש לנו גם לחן בזמר העברי שמגיע אלינו מלבנון. והוא אחד הלחנים של השיר אל לבני הגליל. אתם יודעים, לשיר אל לבני הגליל יש ארבעה או חמישה לחנים. יש לנו את אל יבנה הגלילה, אל יבנה הגליל, אל יבנה הגלילה, אל יבנה הגליל. כן, זה היה שיר יהודי מקורי, עד שהוא הגיע לידי הפלמ"ח, שעשו ממנו שיר ערבי. הניגון השני, יש לנו אל יבנה הגליל, ברוך יבנה הגליל, אל יבנה הגליל, ברוך יבנה הגליל. זה שיר חסידי, ותיק מאוד. תנו, תנו, רבנן, רבנן בברייתא. שיר מאוד מוכר. יש לנו שיר שלישי, הגלילה, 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 הגליל, הגלילה, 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 הגליל, אל יבנה הגלילה. זוכרים את זה? כן, זה שיר רוסי. הרוסים ודאי היו שרים את זה, כגלילה, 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 כגלילה. אבל אולי הלחן העתיק והמפורסם מכולם, הוא לחן שיש טוענים שהוא מגיע אלינו עוד מימי היישוב היהודי בטבריה, בימי דונה גרציה. אבל העדות היותר מפורשת מגיעה למעשה מלבנון. הלחן הזה הוא אל יבנה הגליל, אל יבנה הגליל. והוא הגיע אלינו בסוף המאה שעברה מהכפר חצביה בלבנון, אותו כפר שהיה מופצץ על ידי מטוסי חיל האוויר. ושם גרה בכפר הזה הייתה קהילה יהודית עד סוף המאה שעברה. מעניין, מאז ימי הבית השני לא פסקה התיישבות יהודית בחצביה שבלבנון. ואחד מבני המשפחה הזאת, שלום לוי חצבני, שצאצאיה המפוזרים היום בארץ ישראל, הביא את הלחן הזה, כאשר בא לעבוד בבית החרושת למשי בראש פינה, והוא לימד את החלוצים הראשונים. ומאז נדבקו המילים אל לבני הגליל, אל הלחן הזה, וכך הוא מושר.
ומלבנון אנחנו נודדים לסוריה. מהי האסוציאציה הסורית בזמר העברי? לכן יש לנו היום שיר על שלושה פשעי דמשק ועל ארבעה לא אשיבנו, אבל יש אסוציאציה הרבה יותר ישנה. וכאן ישנו סיפור מעניין על רומן עברי שנכתב עוד לפני כ-45 שנה על הוואי יהודי דמשק, על ידי יהודה בורלה הסופר. שם הרומן היה מרננת. ומרננת זה היה כינוי של מה שאנחנו קוראים היום לבחורה שהיא מה שקוראים שפנפנה או פרפרית, או בחורה שהתחביב שלה הוא גברים. ואותה מרננת, לא עלינו, בדיעה, זה היה שמה, היא הייתה נכדתו של חכם יהודי בדמשק. והיא הייתה מרננת מתוך השקפת עולם, גם יראת שמיים ואדוקה וגם מרננת. וכך היא אומרת בספרו, אתם הגברים תביטו על קרבתכם לאישה כעל חרפה וחטא, אך אני אחשוב את יחסי לגבר כפועל טהור אלוהי אשר יופי בו והוד בו ותכלית החיים בו. יכולה אני להיות אהובה לכמה גברים ולא אראה בזאת כל דופי או מגרעת. עובדת אני את האלוהים ואת אהבה. זה מה שנקרא, עבדו את השם ברננה. בכלל, הפועל לרנן היה אז מין סלנג, שאמרו לרנן, זה רק אחר כך תפסתי מה פתאום החלוצים שרו בהתלהבות כזאת, הווה נרננה. זה... על כל פנים, הרומן הזה של יהודה בורלה היה באותה תקופה בסלר, ומרדכי זעירה קרא אותו בשקיקה, והוא מצא בתוכו שיר, הנווה, על בחורה היוצאת מבית המרחץ בדמשק, נווה, נווה, מקסימה. וזעירה שהיה אמון על שירת המזרח, למרות שבא, היה שיקנוזי שבא מרוסיה, בא לארץ, למדת מהמקרא, והוא כתב שיר יפהפה ומקסים, שבנוי על פי פיוטי התפילה של יהדות המזרח. ואת השיר הזה תרנן לנו עכשיו רוחמה. La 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 la
השיר המעודן הזה, המזמר על הוואי יהדות דמשק, נצפין לטורקיה. מה טורקי בזמר העברי? הלא הטורקים ישבו כאן בארץ 400 שנה, ובוודאי השאירו את אותותיהם כאן. הם השאירו לנו גם כמה מילים, כמה מושגים. אנחנו אומרים בול שזו מילה טורקית. אחדים נותנים בקשי שזו מילה טורקית. יש לנו קושן, טאבו, ג'יפטלי. יש לנו גם לחן טורקי אחד. והלחן הזה הותאם למילותיו של סופר יהודי מן השורה הראשונה, עליו השלום, שי עגנון. זהו השיר העברי היחיד של בעל פרס נובל, ליל כי אצא. ליל כי אצא מן הבית, אבוא אל העין. חמדת ליבי, ברכת חיי, אגם שם היא עין. חמדת ליבי, ברכת חיי, אגם שם היא עין. ריבות יוצאות אל הבר, בחולות המחניים. יד למותן, קד לשכם, קלות הרגליים. יד למותן, קד לשכם, קלות הרגליים. ליל כי אצא מן הבית, אבוא אל העין. חמדת ליבי, ברכת חיי, אגם שם היא עין. חמדת ליבי, ברכת חיי, אגם שם היא עין. ומטורקיה קדמה אל ארמניה, היא ארץ ערערת. אל העם, אשר למרות שהיה מפוזר, שמר עדיין על שפתו ועל שיריו, ואפילו על הכתיב המיוחד שלו. אנחנו חשים סימפתיה מיוחדת אל העם הארמני, מסיבות מובנות. הארמנים יושבים בארץ ישראל מאז המאה הרביעית, והם עוד זכו לראות את הערבים מגיעים לכאן כעולים חדשים. כשמדברים על זכויות לגיטימיות של כל מיני קבוצות אתניות, נא לא לשכוח גם את העם הארמני. והארמנים הביאו לנו שירים אחדים, בתוכם שיר האשכולית. אשכולית היא אשכולית, הבבת נערה היא נערה. אשכולית את אדמתה אוהבת נערה, את נערה. זוהר לרדלו ומחשיף ירח מחשיפה האשכולית. בפרדס נם לו זוג יונים זורח אשכולה האשכולית. אשכולה היא מדמיקה הפרח בניצן אמות השפר. תאורים היא מציפה בירח וסערה בלב הבא. במחול יצא לחוללה לקטע כאומרת את כולי. ופתאום רצה ופסקה לקטע כאומרת אשכולי. אשכולית הבבת נערה היא נערה. אשכולית את אדמתה אוהבת נערה את נערה. זוהר ליל רד לו ומחשיף ירח מחשיפה האשכולית. בפרדס נם לו זוג יונים זורח אשכולה האשכולית. ומארמניה לעיראק, לבבל. מה בבלי בזמר העברי? יש לנו השיר את דודים קלה,
את דודים קלה, בואי לגני, כן, אור חבצלות, זמר שושנים. אבל האזור הזה שבין נהר פרת ונהר חידקל מוכר יותר בזמר העברי במילותיו של חיים נחמן ביאליק. השיר המפורסם המופיע בתוך הפזמונים, הפזמונות שלו, בין נהר פרת ונהר חידקל. מהיכן מגיעה אלינו המנגינה הזאת? לתזכורת נשמע אותה תחילה מפי שלישיית על הדשא. בין הר פרת ונהר חידקל, על ההר מתאמר דקל. ובדקל בין אופיו, נשכון לנו חיפת זהב. ובדקל בין אופיו, תשכון לנו חיפת זהב. ופיחוגי צעי ובקשי לי בן זוגי. ובאשר תמצאי הוא כפתי אותו באבי הוא. ובאשר תמצאי נפשי יוצאת אל ידידי. מה תגידי לו נהגידי, נפשי יוצאת אל ידידי. אם אני לא אגד בורח, נעול הוא בין פותח. רימון פז יש שם בין ובכן, מי כתב את בין נהר פרת? מי הלחין אותו? נחום לרדי טוען שהוא הלחין אותו בעלותו ארצה על האונייה בשנת 1924 בהשפעת שיר מזרחי. בשירון עברי ישן שיצא בוורשה בראשית שנות ה-20, אתה מוצא שהמנגינה רשומה כך שהיא נרשמה מפי הגברת פרומה ויצמן בירושלים, מי שהייתה אחותו של נשיא המדינה הראשון שלנו. משה קרמי ישב כאן בעמק ורשם את השיר הזה כשיר ערבי שאותו הוא אסף כאן בסביבה. ואנחנו עלינו על השיר המקורי שאותו תשמיע לכם אתה, הזמרת הערבייה פאיזה רושדי, שהשיר נקרא במקורו קדוק אל מייס. היא תשיר שני בתים קטנים קטנים ומוואל קטן קטן, ושיר ערבי שיהיה קטן זה מאמץ מיוחד, אבל זה מה שיהיה היום. Yeah.
שאין יורש לאום קולטום. ראיתם גם מה זה מוואל, לא הסברתי מקודם מה זה מוואל, כן? בקונצרטים לכינור קוראים לזה הקדנצה. החזנים קוראים לזה הרציטטיב, שהם עושים שם את כל הפלצ'ט. והערבים קוראים לזה מוואל. ואנחנו שמענו היום מוואלון קטן. אם כן, אנחנו ממשיכים הלאה בטיול שלנו, ואנחנו מגיעים לפרס. ויהדות פרס הביאה לארץ ישראל נעימות יפהפיות. חלקם עשו את הדרך ברגל מפרס ארצה על גמלים. היה להם זמן ללקט בשקט את כל הנעימות. ישנם שם כמה שירים אשר יכולים להופיע בליגה הבינלאומית של זמר עם. ואחד מהם נשמע הערב. זהו השיר שאת מילותיו כתב דוד שמעוני, מי יתנני אוף. Neni of Tzipor kanaf ktana Ine dudei ein sof Nafshi mamidana Amitana אשר בקן הטוב תנוח שעננה אשר בקן הטוב תנוח שעננה יפה מאוד לנוח אין לי כן אחים יפה מאוד לנוח אין לי כן אחי מי אף מאוד
מקצווי המזרח הגיעו אלינו גם נעימות טטריות. שרנו הרבה את הר וקר הוריקו, זוכרים? הר וקר הוריקו, עדיין מדולם, כן, שיר טטרי, ואת שיר המכתב, הרימון. אבל אנחנו נחדש הערב שיר טטרי ישן שאושר בארץ לפני הרבה שנים ונשכח. וזהו שירו של שאול צ'רניחובסקי, שכותב מתחת לשם השיר שיר טטרי, הנקרא והיה בחשקת הערב. והיה בחשקת הערב, כי יתכס ועד והיה, ורוח אצל הנגב, כי ילחש לרות אל ענן, ורוח אצל הנגב, כי ילחש לרות אל ענן. למעוני בין חגבי הסר, חשוד שינרים לריח שם יעל בגן, תלומות התלחשוד שינרים יריח שם יעל בגן. והיה בחשקת יתכס בערפל היה, ורוח מעצר הנגב, כי ילחש לרות אל ענן, ורוח מעצר הנגב, כי ילחש לרות אל ענן. הזמר העברי הוא אם כן תשבץ של זרמים בסגנונות, טפטופים מכל הארצות. הגיעו אלינו דרך גלי העלייה כל מיני פירורים מתרבויות מוזיקליות שונות. כשם שבפרצופים שאני רואה כאן לפניי ישנם קודקודים המייצגים דגמים של עמים שונים. כשם שבשפה העברית שלנו שתולים מילים וניבים של כל הארצות. אנחנו יצאנו היום במסלול צדדי, לא מקובל, אחד. מסלול שממנו קיבלנו לא רק שירים, קיבלנו גם זמרים. נתנאלה מגיעה אלינו מאוזבקיסטן, יפה ירקוני מקווקז, רוחמה מארצו של כורש הפרסי, רבקה מיכאלי מארץ הגורג'ים. אם כן, האם אפשר לקרוא לכל השירים שהשמענו הערב שירים עבריים ולכלול אותם בשירון עברי? על כך אנחנו נענה בפעם אחרת, כאשר נציג גם את ההשפעה האירופית, האמריקאית והתימנית בזמר העברי. ועכשיו ניתן את רשות הסיום למארחים שלנו, ללהקת קולית בבית השיטה, אשר תזמר לנו שיר שהוא על טהרת החברה הקיבוצית, נכתב בידי שני חברי קיבוץ עין גדי, להקת קולית בהדרכת צביקה כספי. בבקשה. אדם חוזר וקציר יומו צנוע ובדר, ועל גבו צרות החול עומסות לו כמגדר. ולזנתו לפתאום בין שתי עיניו של ביתו, והוא עד שר ואין איתו שרות הללויה. הללויה זה השיר מכל עוד
Hallelujah.